טיפת החוויים. הרבה. שעות על גבי שעות נלחמנו באזור הצומת, כשמצד שני כוחות מצריים תוקפים אותנו מצפון. לקראת חצות המצב התחיל להיות קריטי. לא הצלחנו לכבוש את הצומת למרות מאמצים חוזרים ונשנים ואבדות רבות שהיו לנו, ואז הודעתי למפקד אוגדה לאריק שהוא יכול להכניס את כוחות הצנחנים ואנחנו נבלום את ההתקפות המצריות וזה יאפשר את הצליחה. החיילים של גדוד 890 בצליחה בחווה הסינית, מצאתי את עצמי מול ילדים, ואני זוכר כל מיני מעמדים מאוד קשים שממש מחפש חלקים שלהם בסביבה, והסמ"ר מ"פ שלי לא עמד בזה, הוא היה כל הזמן מקיא את נשמתו, ואחרי איזשהו זמן הוא בא אליי ואמר לי, תשמע, אני לא יכול לעזור לך. שני נגמשים של הגדוד נפגעו על ידי טילים, ובנגמש אחד הייתה פגיעה בתוך האנשים שעמדו. הנגמש היה אדום. תמיד יזכר כהנגמש האדום, כי כולו היה אדום מבחוץ, מאדם. כל הבגדים שהיו כל הזמן, וזה דבר שלא עוזב אותי כל החיים, מלאים בדם. הדם הזה שמתייבש לך על הבגדים, והריח הזה, הוא כל הזמן איתך. זוכר שהיו לי כמה כתמים כאלה על התרמילים, והיה לי איזה מין כל מיני כאלה דברים, שאחר כך כל שנות המילואים שלי, לקחתי איתי תמיד את אותו תרמיל עם אותם כתמי דם שאף פעם לא ניקיתי אותם. אני זוכר את עצמי מחזיק ראש של חייל שהכרתי. זה אתה לא יכול לשכוח. כל פעם שאני רואה את התמונה שלו, אז אני רואה את עצמי מחזיק את הראש. דוגמה. ניתח השריון כלה ברותחת, הוא עם פצוע והיד הבוטחת. יש לעתים שיחרוג משגרה, יהפוך ללוחם ויוחז במקלע. להציל חיים יאמר זו שליחות. ערנות תמידית אין בה פיחות. יודע לוחם שיש מי שחייב לעשות הכל להציל את חייו. במציאות החיים של קרב ושל אש, ניצב הרופא ודמעה לא תופיע, את ידה כידו קצרה מאושיע. לא עסקתי בזה בכל השנים האלה בגלל שאני הבנתי שאני לא מסוגל עם כל אוצר המילים שלי לתאר את הכאוס, את מה שהיה שם. אני למעלה מ-30 שנה סגרתי את הפרק, לא שיתפתי אנשים כי הבנתי לעצמי, אני לא יכול לספר, אני לא יודע איך לספר את זה. כתוצאה מכך שהעסקנו את האויב בצומת, הצליח כוח הצנחנים לצלוח את התעלה על גבי סירות הגומי ולכבוש מאחז בגדה המערבית של תעלת סואץ, כשמחר בבוקר צלחו גם טנקים כתגבור. לא יכול להיות שכשאומרים חווה סינית, אומרים צנחנים ולא אומרים שריון. לא יכול להיות שהשריון, שהוא בעצם כבש את החווה הסינית, חלקו נעלם.
אנחנו כבשנו את החווה הסינית ב-15 לחודש. איציק מורדכי עם הצנחנים הגיעו ב-17 לחודש 0030. איציק מורדכי נלחם על אחד הדיונות בפעתי החווה הסינית. והיום, גם 30 שנה אחרי, כשאומרים חווה הסינית, אומרים צנחנים. אין עיוות יותר גדול מזה. זה תחום פוליטי שאיציק מורדכי בנה. אחד הדברים שלמדתי במלחמת יום כיפורים, שאדם חזק יכול להודות בחולשתו. והיום אין לי בעיה עם עצמי וגם לא כלפי אחרים. להזיל דמעות, אני יכול להתייפח. שאני באתי להורים של פקה, פעם ראשונה, הוא היה חבר שלי מהתיכון. האמא ראתה אותי, התעלפה על המקום. אני אמרתי, לי אין זכות לבכות, כי אני פה. אני יצאתי עם שפתיים חתוכות, זולפות דם, ככה שאני לא אבכה. זו הפעם האחרונה.
בננו הבכור, לוחם בסיירת גולני, נפל בקרב בלבנון. ונכנסתי למעגל של האנשים שבאו לעוד... באתי לנחם אותם ולעודד אותם. יואב קראו לו בן. אני חושבת שעד שאתה לא עובר את זה, אתה לא יודע מה באמת אנשים מרגישים. הייתי, אפשר להגיד, בעשרות בתים. היו לו עשרות חללים. ביקרתי כמוהו עשרות פצועים, אבל עד שלא עברתי בעצמי, אתה לא מבין מה קורה. וערך חיי האדם הוא ערך אדיר. אני מודה בכך שאני ראיתי את הדבר הזה כערך עליון גם לפני שיואב נפל, וגם אחרי, וגם במלחמות. הניסיון לשמר את המסגרות ולשמור על חיי החיילים, אני ראיתי בזה ערך עליון. צריך לעשות את המשימה כמובן, אבל לשמור בשיניים שזה יהיה כמה שפחות נפגעים. לא לחזור לקווי הארבעה ביוני, גם אם הדבר כרוך בסכנת כיבוש הנפש. No one will capitulate here in this country. I'm not ready to capitulate or to surrender one inch or a bit of sand from our land. מי שלחם בקו, זומנתי להעיד בוועדת אגרנט בירושלים. טסתי מפעיד לנתב"ג, אפילו לא הלכתי הביתה. פרסתי את המפה לארץ, הם ישבו על איזה פודיום מוגבה. וישנו. פשוט ישנו. כל הוועדה הנכבדה נקרא. הייתה אליי פנייה. להשתתף בוועדת וינוגרד, גרסי שמן הראוי להקים ועדת חקירה ממלכתית עם סמכויות, ולפיכך סירבתי. הבוקר הזה מתחיל מבחינת ישראל מאוד לא טוב. מטוס קרב של חיל האוויר, קליטה של חיל האוויר, מפציץ בטעות כוח של חטיבת גולני, הוא מזהה אותו כאילו אין... שעות הבוקר השלים צהל את חלקו הראשון של המהלך. הטלת סגר ימי ואווירי על לבנון. גופת טווח גם היא שנופתת בעצם. גופת הקצין שנהרג מטיל נ"ט. אין יכולת למנוע את הפעולה.